שלום. אנחנו נמצאים לפני יום הזיכרון לשואה ולגבורה. יום הזיכרון לשואה ולגבורה יש לו בלוח השנה היהודי שני תאריכים. תאריך נקרא לזה תאריך יהודי או תאריך על פי ההלכה, ותאריך שהתקבל במדינת ישראל. על פי ההלכה, על פי הרבנות הראשית, יום הזיכרון לשואה ולגבורה הוא נקבע בעשרה בטבת. יום עשרה בטבת זה יום שגם כך יש בו מאורעות קשים שקרו לעם ישראל, ובדור האחרון הרבנות הראשית קבעה שזה גם יום הזיכרון לכל אלה שמקום קבורתם לא נודע, שזה על פי רוב חללי השואה, אבל לא רק. מדינת ישראל לא קיבלה את התאריך הזה, מה זאת אומרת לא קיבלה? רשמית יש את התאריך, אבל בפועל כל הטקסים הרשמיים של מדינת ישראל שמציינים את יום השואה, זה בחודש ניסן, חפזיים, חפחת ניסן, סביב הימים הללו, שהיה אז מרד גטו ורשה, שזו קצת בעיה הלכתית, כי על פי ההלכה, חודש ניסן הוא חודש של שמחה, שאסורים בו מנהגי אבלות. אז עדיין, מכיוון שזה התקבל במדינת ישראל, אז הצפירה וכל הטקסים הם סביב היום הזה, אבל התוכן הרעיוני והרוחני, של יום הזיכרון לשואה ולגבורה, הוא נלמד כאמור בשני הימים הללו, גם בחודש ניסן וגם בעשרה בטבת, וזה הנושא שלנו. הנושא של יום השואה, כמו הנושא של הרבה צומות וימי זיכרון בעם ישראל, צריך קודם כל להבין מה המטרה שלהם. ישנם דברים שכותב הרמב״ם בהלכות תענית, כותב כך: יש ימים שכל ישראל מתענים בהם. למה? מפני הצרות שירו בהם כדי לעורר הלבבות ולפתוח דרכי התשובה. ויהיה זה זיכרון למעשינו הרעים ומעשי אבותינו שהיה כמעשינו עתה, עד שגרם להם ולנו אותם הצרות שבזיכרון דברים אלו נשוב להטיב. אומר פה הרמב״ם עיקרון חשוב שהוא נכון לכל ימי זיכרון. ימי זיכרון, כל נקרא לזה הטקס שאנחנו נוהגים ביום הזיכרון, שזה, אם זה דברים שמעוגנים בהלכה, זה ימי צום, ואם זה בימי זיכרון ממלכתיים, כל הטקסים והצפירות, יש להם מטרה. לפעמים אנשים מרוב התעסקות במעטפת שוכחים את העיקר, כן? מרוב עצים שוכחים את היער. אמר לי פעם מישהו שהוא בימי צום לוקח איזה ספר טוב או איזה סרט טוב ומעביר את הזמן, הולך ככה לשכב במיטה עד שהצום יעבור. זו לא המטרה. המטרה של ימי צום או ימי זיכרון זה לא להשיח את הדעת ולמצוא דרכים להעביר את הזמן. אלא המטרה היא שבימים הללו, אומר הרמב״ם, לפתוח הלבבות, לעורר הלבבות ולפתוח דרכי תשובה. המטרה היא איך מתוך הימים הללו אתה לומד מה יתרחש בימים הללו, ומתוך כך זה הולך ומשנה אותך. הימים הללו, ימי הזיכרון, ימי הצומות, זה ימים שבאים ליצור יותר טוב ויותר תקווה פה בעולם שלנו. זו המטרה של הימים הללו. ואולי מכל הימים שצריך בדור שלנו לחדד מה התקווה ומה דרכי התשובה שמתעוררות מתוך הימים הללו, אז זה כאמור יום הזיכרון לשואה ולגבורה. יום הזיכרון לשואה ולגבורה זה יום שהוא מאוד מאוד טעון במדינת ישראל. זה נושא מאוד רגיש. מדינת ישראל, נדבר על זה תקף, היא קמה מיד אחרי השואה, ובמובנים מסוימים השואה היא סוג של הצדקה לקיומה של המדינה. הנה תראו מה קורה שאין מדינה ויש היהודים נמצאים בגלות, זה מביא לשואה. וגם למרות שעברו 80 שנה עדיין יש בינינו ניצולי שואה, וכמובן צאצאים של ניצולי שואה, דור שני, דור שלישי, ואנשים מאוד מאוד רגישים בנושא הזה. זה נושא שמיד מתעוררים, מה סבא שלי היה בשואה, סבתא שלי הייתה ניצולת שואה, אז אתם אל תגידו לי וזה וזה. אני אומר תמיד לפני שמדברים על הנושא הזה, שאני מציע להשאיר את המימד הרגשי בצד. כל פעם שאני נמצא באיזה דיון או איזה פאנל על השואה, ומישהו שם בקהל או במשתתפי הפאנל מתחיל להתלהם, ואומר, אני, סבא שלי היה בשואה, לכן את למדו אותי שום דבר, ואיפה היה אלוהים וזה. אומר לו, דבר ראשון תרגיע. גם סבא וסבתא שלי היו ניצולי שואה. בסדר? איך אומרים, בואו
נפסיק עם הדמגוגיה הרגשית שאסור לדבר על השואה כי המשפחה שלנו הייתה שם. צריך מבחינה תורנית ועניינית לנתח פעם אחת ולתמיד מה אנחנו צריכים ללמוד מהמאורע הכל כך קשה הזה שנקרא שואה. וכך אנחנו מגיעים לעניין. תמיד כאשר מדברים על נושא השואה, גם הוא או בעשרה בטבת או ביום הזיכרון בחודש ניסן, ואם זה בהקשרים אחרים, שאנשים דתיים או שמתייחסים בהקשר הדתי לשואה, מה השאלה שתמיד שואלים? לא? מה השאלה? איפה היה אלוהים בשואה? בסדר? זו השאלת המיליון דולר. איפה היה אלוהים בשואה? היום, שוב, שאנחנו כבר נמצאים 80 שנה אחרי השואה, אז השאלה הזו אמנם שואלים אותה, אבל שואלים אותה בפחות, נקרא לזה, התלהמות. לפני 40-50 שנה, אני זוכר שאני הייתי בתור ילד, נער, לפני 30 שנה, זה היה, אלו, השאלה. כל פעם שחילונים ודתיים היו מתווכחים, שהצד החילוני רצה לשלוף את הג'וקר, מה שנקרא, את הקלף המנצח, הוא יבגן, הכל, לא משנה, הם מדברים על תורה ומדע, שמירת שבת, מדינה, זה. בסוף אומרים, טוב, טוב, הכל טוב, אבל איפה היה אלוהים בשואה? זה השאלה שכולם עומדים, וואו, איזה שאלה שאלתם, אנחנו לא יודעים איפה לענות על זה. זה שמש, זה כלי נשק המרכזי של התרבות החילונית, בעיקר בימי קום המדינה, כנגד הדת, איפה היה אלוהים בשואה? בדרך כלל, שאנשים דתיים שומעים את השאלה הזו, איפה היה אלוהים בשואה, יש כמה סוגי תשובות. מה התשובות שבדרך כלל עונים במצבים כאלה? נו, קדימה רעיונות. שואלים אתכם, איפה היה אלוהים בשואה? אוקיי, אז זה באמת שתי התשובות האפשריות. תשובה אחת, אנשים באים ואומרים, מנסים למצוא איזה הסבר. השואה הייתה בגלל שלא שמרו שבת, בגלל שלא התנהגו בצניעות, וזה כמובן כולם משתוללים. מה אתה רוצה להגיד שסבא שלי לא היה זה? אף אחד לא הייתה את החשבונות של אלוהים, אף אחד לא מעז היום להגיד תשובות כאלה. התשובה שבדרך כלל מקובלת על ידי אנשים דתיים, זה תשובה שבדרך כלל צריך לעשות אותה בפנטומימה. זה כזה תשובה שואלים איפה היה אלוהים בשואה, בן אדם אמור לעשות פרצוף כזה של קדוש מעונה, כאילו להגיד, יש שאלות שאין עליהן תשובה. אי אפשר להבין. ואז אפשר להוסיף כל מיני פסוקים, כן גבו שמיים מארץ, כן גבו דרכי מדרככם ומחשבותיי ממחשבותיכם נאום השם. אין, זו שאלה. לא כל דבר אפשר להבין. או בגרסה אחרת, אלוהים זה לא סנטה קלאוס שמבטיח רק דברים טובים. כאן פחות או יותר מסתיים הדיאלוג. הנה, שאלנו שאלה שאין לכם תשובה. מה המסר שעומד מאחורי התשובה שהיא לא תשובה, אלא אי אפשר לדעת. בסדר? נשארנו בשאלה. התשובה הזו, שאי אפשר להבין איפה היה אלוהים בשואה, זו תשובה שהיא כמובן נכונה מבחינה פילוסופית. מבחינה פילוסופית זה באמת לא כל דבר אנחנו יכולים להבין בעולמו של הקדוש ברוך הוא. בסדר? זה דבר מאוד מאוד פשוט. הבעיה בתשובה הזו, שהיא לא עונה על המצוקה הרגשית שהולידה את השאלה הזו, איפה היה אלוהים בשואה. איפה אלוהים היה בשואה, אתם מבינים? זה לא שאלה שכלית. למה זה לא שאלה שכלית? פשוט. איפה אלוהים היה בשואה, אתה לא מבין? ואיפה אלוהים היה אתמול, שתינוק מת בעריסה שלו? זה אתה כן מבין? אנשים מנסים, לוקחים את השאלה, הזו, איפה אלוהים בשואה, למישור הרגשי. אילו, הכל אנחנו מבינים, איפה התינוק, למה התינוק מת, זה אני מסתדר לי. זה שלהבדיל, דרכתי אתמול על כן נמלים והם סבלו, זה בסדר. אבל שואה, לא, זה אי אפשר להבין. יש הרבה דברים שאנחנו לא מצליחים להבין את ההנהגה האלוקית. כמו שאמרנו, לא רק שואה. יש גם תינוקות שמתים, יש גם מגפת קורונה, יש גם מצוקות אישיות להרבה אנשים. למה השואה הפכה להיות, אתם מבינים, הדבר שזה השאלה שאי אפשר להבין, וזה מראה שאין אלוהים, והכל רע והכל מיואש. מה זה? כללי. אנשים אומרים, מה זאת אומרת? אתה יודע מה אתה משווה? שואה זה פשוט האסון הכי גדול בתולדות האנושות. אתה מבין?
זה שתינוק נפטר, זה אמנם מצער, אבל זה תינוק בודד. פה היה פה אסון, 6 מיליון יהודים, עוד לא היה אסון כזה אף פעם בהיסטוריה. אז כאן בואו ניקח שוב את הדברים במבט אובייקטיבי. שיהיה ברור, השואה זה אסון איום ונורא. אבל היו אסונות גדולים מאלה בהיסטוריה. נהרגו 6 מיליון יהודים בשואה, בצורה איומה ונורא, אתם נדבר על זה. אבל במלחמת העולם השנייה, באותה תקופה עצמה, אתם יודעים כמה רוסים מתו במלחמת העולם השנייה? משהו בין 20 ל-30 מיליון איש. סינים, אותו דבר. בזמן מלחמת העולם השנייה, עשרות מיליוני סינים נהרגו, וגם בתקופה שלאחריה. ובכלל, לאורך ההיסטוריה, היו אסונות אדירים בסדר גודל של השואה, ולפעמים יותר מזה. דמות כמו, כן. בסדר, לנו זה אסון גדול, אבל תבין שהשואה, אנשים שואלים את זה לא עכשיו רק ביחס לעם היהודי, אלא בכלל. כאילו, איפה היה אלוהים בשואה? זו שאלה ששואלים בכל העולם. כאילו, זה אסון, זה הפך להיות השואה לסמל, לאסון הכי גדול שאותו אי אפשר להסביר, שפה אין אלוהים וכו'. שנייה, אני רק אסיים. מבחינה היסטורית שיהיה ברור, היטלר, שהוא הפך להיות הסמל לרוע העולמי, היו לו מתחרים לא קטנים. סטלין, המנהיג של רוסיה, בזמן מלחמת העולם השנייה ובשנים שלאחריה, יש היום ויכוחים בין היסטוריונים, האם בתקופה שלו הוא אחראי על מותם של 30 או 50 מיליון איש. תבינים, אז זה היום הוויכוח. היו אז מחנות, לא קראו לזה מחנות ריכוז, קראו לזה גולאגים. בסיביר, סבא וסבתא שלי אגב, שהם ניצלו מהשואה, וזה הם היו בפולין, שהגרמנים פלשו לפולין, הם ברחו לרוסיה. ושם הרוסים תפסו אותם ושמו אותם בסיביר, ובגלל שהנאצים לא הגיעו עד סיביר, ככה הם ניצלו, אתם מבינים את העולם. אבל היו שם מסרות מיליונים שמתו במחנות של סטלין. ובכלל, במהלך ההיסטוריה, היו אין סוף מלחמות, שואות, אכזריות. היו מנהיגים שאנשים בכלל היום לא זוכרים אותם. למשל, היה מנהיג מונגולי, קראו לו ג'ינג'יס חאן. האיש הזה טווח מיליונים בלי להניד עפעף, אנס, רצח, שרד עם הלוחמים שלו, שינה את כל העולם. אף אחד לא הפך את זה לשואה. אומרים לי, לא, השואה זה רקע גזעי. אתה מבין, זה פעם ראשונה בעולם שטופחים אנשים על רקע גזע. זה גם לא נכון. גם לא נכון. פשוט פעם לא קראו לזה גזע, אבל מבחינת הג'ינג'יס חאן הוא טווח אנשים על רקע גזעי, על זה שהם לא היו בעם שלו. במלחמת העולם הראשונה, הטורקים טבחו על רקע גזעי 1,000,000 ארמנים. תינוקות, ילדים, שחטו אותם, שיבדו אותם. ההיסטוריה האנושית היא מלאה באכזריות. אבל יש משהו דווקא בשואה שהפך להיות האסון של בני האדם. אגב, תדעו לכם שאחד הדברים שהפלסטינים במאבק שלהם נגד מדינת ישראל, זה אחת הטענות שהם טוענים. אומרים, מה היהודים שיגעו את כל העולם עם השואה שלהם? היו המון אסונות בעולם. בסדר, אסון, כל עם היה לו איזה שלב בהיסטוריה שטפחו, הרגו אותו וזה. רק היהודים, שואה, שואה, שואה. המילים הולוקוסט, מכירים את המילה הזו? מילה הולוקוסט זה שואה, באנגלית. ג'נוסייד, השמדת עם, זה מילים שהן היום מיוחדות לשואת יהודי אירופה. כל פעם שרוצים להגיד שמשהו בעולם קורה, לא יודע, עכשיו נגיד באפריקה יש איזה טבח, יש איזה רעב, רוצים להגיד, זה כמו הולוקוסט, זה ג'נוסייד, זה השואה של היהודים. למה השואה הפכה להיות הסמל לאין אלוהים? אתם מבינים, אין אלוהים זה מילה אחרת להגיד? ש? בחברה הנאורה. או, יפה. כיוון נכון, עוד מישהו רוצה להגיד פה קודם משהו? לא מדובר באיזה מדינת עולם שיש. אתם עולים בדיוק על הנקודה. וזה הנקודה שצריך להסביר, ומתוך כך, גם להבין מה ההשלכות לשואה, לתרבות שלנו היום. אתם מבינים, הסיבה שאני לומד יחד איתכם את הנושא הזה של יום השואה, זה לא רק מהצד ההיסטורי, אלא איך כל הוויכוח הזה על השואה, הוא קשור מאוד מאוד איך בני אדם מסתכלים על העולם. ואם תרצו, איך אתה מתמודד עם השואות שיש לך בחיים. איך אדם מתמודד עם אסונות, עם כאבים, עם משברים, עם מוות, עם שואה. למה השואה תפסה כזה מקום? וכאן אנחנו מגיעים אל הנקודה.
כפי שתיארתי קודם, ההיסטוריה האנושית היא מלאה באסונות. ההיסטוריה האנושית היא היסטוריה עקובה מדם, של רצח, של אכזריות, של כיבושים. אבל מי שמסתכל במבט רחב על ההיסטוריה, רואה שלמרות שכל האנושות נמצאת במלחמות ובסכסוכים, כן, קראתי פעם איזה מחקר, שאומר שישנם 30,000 חוזי שלום מתועדים בעולם. זאת אומרת, יש בהיסטוריה האנושית 30,000 חוזי שלום שנחתמו במהלך השנים. אז תבינים, אם 30,000 חוזי שלום נחתמו, זה אומר שהיו 30,000 סכסוכים במהלך ההיסטוריה. שזה כמובן, יש גם סכסוכים שבכלל אף אחד לא חתם חוזה שלום, סתם היו מלחמות. היו עשרות אלפי סכסוכים ומלחמות במהלך ההיסטוריה. אבל למרות זה, שאתה עוקב אחרי ההיסטוריה האנושית, אתה רואה שלאט לאט בני אדם מתקדמים. לאט לאט יש השכלה, יש יותר טכנולוגיה, יש יותר רפואה. בני אדם נהיים יותר נאורים, בסדר? לאט לאט הסכסוכים הופכים להיות פחות אלימים, פחות אכזרים. התחושה הזו שבני האדם בסופו של דבר לאט לאט מצליחים לקדם את העולם, זו הייתה התחושה בעולם לפני מלחמת העולם השנייה. לפני מלחמת העולם השנייה, ליתר דיוק זה לא מלחמת העולם השנייה, לפני המאה ה-20. תראו, היה מלחמת העולם השנייה שבה הייתה השואה, אבל לפניה הייתה מלחמת העולם הראשונה, שהיא למעשה הייתה הפרומו למלחמת העולם השנייה. מלחמת העולם השנייה היא בעצם המשך מתגלגל של מלחמת העולם הראשונה, שלא פתרו שם באמת הבעיות, ואז זה התפוצץ 20 שנה אחרי זה. אבל לפני מלחמת העולם הראשונה והשנייה, מה שנקרא בסוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, התחושה בעולם הייתה שהנה, סוף סוף הגענו אל המנוחה והנחלה. בתרבות האירופאית, שזו הייתה התרבות ששלטה אז בעולם, ועד היום היא מעצבת את מה שנקרא התרבות המערבית, התחושה הייתה כפי שתיארתי קודם. נכון שבהיסטוריה היה מלחמות ואכזריות וזה, אבל הצלחנו. הצלחנו להתגבר על הרעב, הצלחנו להתגבר על המחלות, והנה אנחנו כולנו הולכים עם חליפות ועניבות, והכל מסתדר לטובה, ובני האדם הצליחו להתגבר על הכל. מי שיקרא ספרים שנכתבו באותה תקופה, יראה שם אנושות שנמצאת באיזה אופוריה. למשל, לא יודע אם יצא לכם לקרוא, זה הפעם ספרים מפורסמים, ספרים שנכתבו בסוף המאה ה-19 על ידי סופר צרפתי בשם ז'ול ורן. שמעתם על השם הזה? 20,000 מיל מתחת למים, היא התעלומה, 8 יום בכדור פורח. הספרים שלו, מה המסר של כל הספרים שלו, מי שקרא? המסר הוא שבני אדם עם טכנולוגיה יכולים לפתור הכל. בסדר? כל הסיפורים זה תמיד על אנשים חלוצים, אמיצים, שהם יודעים לחשב ולהשתמש בצוללות ובטכנולוגיה מודרנית, והם מצליחים להתגבר על המחלות, על הזה. זה היה המסר. אפילו הרצל, שכתב, דים הרצל, בסוף המאה ה-19, הוא כתב ספר שנקרא אלט נוי לנד, שזה בתרגום מגרמנית, ארץ ישנה חדשה. עכשיו, תרגמו את זה לעברית בשם תל אביב. על שם הספר הזה נקרא העיר תל אביב. שבספר הזה הוא מתאר חזון אוטופי. אוטופי זה כאילו חזון אידיאלי. הוא מתאר כאילו איזה מישהו שבא לבקר בארץ ישראל, אז בסוף המאה ה-19, והכל כמובן שממה וכל, ואז הוא הולך לאיזה אי בודד למשך 20 שנה, ואחרי 20 שנה הוא חוזר ורואה פה מדינה פורחת. הוא מתאר שם לפי איך החשמל פתר את הכל וזה, ואין בעיות וכולם מאושרים. המדהים בספר הזה, שבין השאר הוא גם מתייחס שם לערבים, בשלוש שורות. זה היהודי הזה שהגיע אחרי 10 שנה ושואל שם את התושבים במדינת ישראל, איך הסתדרתם עם הערבים? אז הוא עונה שם, הרצל כותב ככה, הם הערבים ברגע שהגענו, והם ראו שאנחנו מביאים פיתוח וקדמה לעולם, הם קיבלו אותנו בזרועות פתוחות, ואנחנו עכשיו חברים טובים וכולם. זה היה הראש אז. אין בעיה, הכל מסתדר. המקום שבו הייתה את התחושה הזו, שבני אדם מצליחים, והכל נפטר, והטכנולוגיה, וזה פותר את הכל, איפה זה היה? השיא המדינה ששם זה היה... גרמניה. גרמניה של סוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, זה היה כמו ארצות הברית של היום ועוד יותר מזה.
זה נחשבה המדינה הכי נאורה, הכי משכילה, הכי מפותחת. עד היום, תראו לכם, מי ממכם שילך ללמוד פילוסופיה באוניברסיטה, לא יודע, מסיבה לא ברורה, אבל בכל זאת ילך ללמוד, הוא יצטרך באיזה שלב ללמוד גרמנית. רוב ספרי הפילוסופיה הגרמנית. הגרמנים היו אז עם לא רק מפותח טכנולוגית, הם נחשבו העם הכי מוסרי, הכי משכיל, הכי נאור. ומשם פרצה השואה. השואה זה לא אסון רק בגלל שהיו פה נרגו 6 מיליון. היה פה ניפוץ של כל התקווה האנושית. כל העולם המערבי, זה היה החלום שלו. עוד פעם, שיש פה, אנחנו נצליח, אנחנו נתקדם, והנה בום, זה נפל. מאז השואה, עד היום, המסר שעולה בכל התרבות המערבית החילונית, תקשיב טוב, לא משנה כמה נתקדם, לא משנה כמה נצליח, לא משנה כמה ננסה להיות אנשים טובים, לא משנה כמה טכנולוגיה, לא משנה כמה רפואה, בסוף המפלצת מנצחת. בני אדם הם רעים, ואם זה המסר, השאלה איפה היה אלוהים בשואה, זה לא שאלה. זה תשובה, זה צידוק לייאוש שקיים אצל בני אדם. אנחנו מיואשים, אנחנו לא מאמינים באלוהים, לא בגלל השואה. אני לא מאמין באלוהים כי אני חי בעולם שהתחושה הכללית שבו, שהכל רע והכל בני אדם, אין להם שום תקווה. ואתה יודע מאיפה אני מקבל צידוק לזה? שואה. תראה אתה איפה היה אלוהים בשואה. אתה באמת מאמין שהעולם הזה טוב? מה פתאום? וככה מתחיל להתייחס לשואה. מה עושים? כל זיכרון השואה כיום בעולם המערבי בכלל, במדינת ישראל בפרט, המסר הוא בוא נהיה מיואשים ביחד. זה הרעיון הכללי של יום השואה. יש מסר שהיה בתחילת המדינה שקראו לו משואה לתקומה. זה מסר מעולה. וזה נדבר תקף. איך מתוך השואה עם ישראל צמח. אבל היום זה לא המסר. היום המסר בהרבה מאוד מקומות זה, אתה יודע מה המסר מהשואה? המסר בשואה הוא, זה המשפט. הנצח הוא רק אפר ואבק. תדע לך, אתה בחור צעיר, אתה חושב שהחיים טובים, הכל רע, הכל רע. השואה היא רק מלמדת אותך מה זה בני אדם באמת. ואז זה ממשיך להתגלגל הלאה. למשל, מכיוון שהמסר הכללי של השואה זה שהכל רע, אתה יודע מה אנחנו צריכים ללמוד בשואה? מה המסר המרכזי? נו, אתם יודעים? אמר את זה סגן הרמטכ"ל במדינת ישראל. בדיוק. אנחנו, יש תהליכים של גזענות גם אצלנו. בכל אחד מאיתנו מסתתר נאצי קטן. כל אחד מאיתנו הוא גם מפלצת. זה המסר. זה מה שצריך ללמוד ביום השואה. ומה שהגרמנים עשו לנו, זה מה שאנחנו עושים לערבים. כן, כן. כן, כן. בבקשה, עכשיו כולנו פה צריכים להסתובב ביום השואה ולהתייאש. ואז גם כל זיכרון השואה. אתם יודעים, מדינת ישראל נמצאת היום בבעיה. מצד אחד רוצים להנחיח את זכר השואה, מצד שני, ככל שעוברות השנים, באופן טבעי, לאט לאט זה נשכח, ניצולי שואה הולכים ומתים. מה היום הדרך לגרום לאנשים לזכור את השואה? להעצים את הזוועה. בואו תראו סרטים על השואה, בואו נראה לכם מה. בואו תראו איך עקרו להם את השיניים. תראו איך הכניסו אותם לתאי גזים. לפרטי פרטים, שיהיה לכם ברור, מבחינה הלכתית, יש סרטי שואה שאסור לראות. אנשים חושבים שבשם העיקרון המקודש של זכר השואה אפשר להראות כל מה שרוצים. בן אדם לא עכשיו יראה לי מעשה אונס כדי ללמוד למה זה גרוע לאנוס. אדוני, בשואה היו דברים רעים. אתה לא לוקח עכשיו ילדים לראות איך פה עוקרים לאנשים עיניים ומוציאים להם את הקרביים. אבל אתם רואים שאנשים דווקא, קוראים לזה נקרופילים. אנשים נהנים מזה. להתעסק ברוע. זה לא רק בשואה, אמרתכם, זה גישה כללית בתרבות היום. העולם מורה. בוא, תספר לי איך היה האונס. זה לא טוב, זה לא בסדר, לא בסדר. אבל זה מעניין. בוא נשמע פרטים קצת. בוא.
מבחוש ברוע. זה בא לידי ביטוי בצפירות של יום השואה. נכון, צפירה של יום השואה, המטרה שלה היא להיות עצובים, אבל מה לעשות? אנשים הם לא עצובים. אין זה בעיה. בני נוער עומדים בצפירה ביום הזיכרון, והם מתאפקים לא לצחוק, נכון? זה כזה קטע מביך כזה. שתי דקות זה. צריך להיות עצובים, צריך להיות עצובים. למה? כי המסר הוא שאתה רק צריך להיות עצוב. בן אדם לא מסוגל לחיות ככה. יש תופעה שחוזרת מדי פעם במסעות לפולין, דברים כאלה. שבני נוער הולכים למסע פולין, אולי חלקכם היה, מי היה פה במסע לפולין? אוקיי. שאתם, טוב, אתם עם הקורונה, או פחות. במסע לפולין, בני נוער הולכים בבוקר, משלחות בני נוער הולכים לבקר באושוויץ, ואז מה קורה בערב בבית מלון? בלגנים. שתייה, מסיבות. מה? איך זה יכול להיות? הבוקר הייתם באושוויץ, איך אתם? זה פשוט מאוד. אתה לוקח בחורים צעירים, שמחים, ואומר להם, תקלו. אתם רואים? אין תקווה. הכל רע. אתה לא נותן להם את המסר שאמור להיות, של שואה לתקומה, אלא המסר הוא, הכל רע. בן אדם לא יכול לחיות ככה. ואז באופן טבעי זה מתפרץ לו בכל מיני צורות. הרעיון הזה ששואה זה מסר מייאש, זה בדיוק המסר של אין אלוהים. אין אלוהים, תבין, זה מילה אחרת לא ולהגיד, אין תקווה, אין חלום. הנצח הוא רק אפר ואבק. לא כל דבר על השואה צריך להראות. לא כל דבר על השואה צריך להכיר לפרטי פרטים. ילדים צריכים ודאי להכיר, שואה זה הדבר היום ונורא, וצריך להמחיש להם את זה ברמה מסוימת, אבל עד גבול. סיפר לי איזה מישהו, גם שהוא גם מבוגר, שאימא שלו הייתה ניצולת שואה, ניצולת איזה מחנה השמדה, שהיה פעם בשלב, באחד המוזיאונים, אני לא יודע מיד ושם או מוזיאון אחר, השואה, עשו תערוכה על נשים בשואה. זה היה השואה. ואז כמובן הראו כל מיני תמונות איומות ונוראות שמה עשו לנשים בשואה. אז הוא סיפר לי שהוא דיבר עם המנהל של המוזיאון, אמר לו, תגיד, איך אתה מראה דברים כאלה? אז הוא אמר לו, מה, צריך זכר השואה, חשוב שיכירו וזה. אמר לו, תגיד לי, אם זו הייתה תמונה של אמא שלך, גם היית מראה? לא כל דבר צריך להראות. הדרך שלנו לזכור דברים זה לא לפחוש ברוע, לחטט בפצע. זה נכון לא רק בהקשר לשואה. כמו שאמרתי, יש פשע, יש רצח, יש אונס. אדם לא צריך להכיר את כל הפרטים. ממש לא. זכות הציבור לדעת, זכות הציבור לדעת שהיה רצח. אתה לא צריך עכשיו פה, עכשיו לעסוק לי הדגמה בסרט שיראו בדיוק איך שפכו לו את הגולגולת. זה הורס לך את הנפש שאתה מתעסק זה, כי זה מגיע מהתחושה הזו שהכל יאוש, הכל רע, וצריך כל היום להתעסק רק במה לא טוב. גם עכשיו אתה רוצה לצורך עניין לחנך אנשים לזהירות בדרכים. אתם יודעים, זה מה שמנסה להראות לכם שהנושא הזה של יום השואה, זה לא מצטמצם רק לנושא הזה. זה גישה כללית, האם בחיים שולט הטוב, או בחיים שולט הרע. עכשיו אתה רוצה לצורך עניין לגרום לבני נוער להיזהר בדרכים, שאני כבר נשאר. מה אתה עושה? יש כאלה, אתה יודע איך אנחנו נגרום לבני נוער לזה בדרכים? אנחנו נראה להם סרטים שבהם הם יראו איך מישהו מתנגש במכונית וכל הגוף שלו מתפרק והמוח שלו נשפח על הזה, וכך נפחיד אותם. לא, ממש לא. אתה ודאי צריך להסביר לאנשים את המשמעות ולהמחיש להם בצורה מסוימת, אבל עיקר המסר הוא מסר חיובי. קדושת החיים. בשביל שאתה תחיה, תיזהר. כנ"ל גם ביחס לחיי משפחה, היום גם כחלק מהעמדה הנפשית הזו, שכל העולם הזה רע וזה, למשל, המסר הוא, תדעו לכם, אומרים את זה לבנות, היום זה המסר שבכל, המסר, התרבות והתקשורת. כל הגברים אלינים. כולם, תדע, תיזהרי וזה. אבל בוודאי שיש מקרים כאלה, צריך להיזהר. אבל השאלה היא, מה הדבר המרכזי שאתה משליט ביום הזיכרון לשואה, ובכלל ביום הזיכרון לכל דבר? האם אתה מסר של ייאוש, או מסר של תקווה? שאלות, מישהו אתה שם? כן, מסכים איתך, אני מבין גם איפה העניין של המציאים, אדם מהפורט
נכון. זה יקבל את הפרופורציה שלו, בדיוק כמו שהיה את חורבן בית שני, שנרגו שם גם, זה היה השואה, מבחינת אחוזים של העם היהודי, זה היה שואה יותר גדולה מהשואה. נכון? איך מנציחים את חורבן בית המקדש? בתשעה באב. יושבים צום, אומרים קינות, אבל לא עסוקים בייאוש. בסדר. הנושא הזה של הכחשת שואה, גם אנשים לוקחים את זה בהרבה יותר ממה שזה באמת. לפעמים הכחשת שואה זה דווקא אלה שלוקחים את השואה לכיוונים, כמו שתיארתי קודם, של הייאוש ונגד מדינת ישראל. תשמע, ברור שצריך, זכור את אשר עשה לך המלאק. אדם צריך, איך אומרים, לדעת שיש רע בעולם ולהיזהר ממנו. אבל השאלה היא, מה האווירה הכללית? אם האווירה הכללית הייתה כולה, כמו שנדבר עכשיו, אווירה, של תקווה, של אמונה, של צליחה. ובתוך זה, עכשיו אתה אומר, ותדע שיש בעולם אנשים רעים וזה, סבבה. היום לצערנו זה לא עובד ככה. היום שולטים בתרבות המערבית, בתקשורת הזה, שולטים אנשים, אני להגדיר את זה, אנשים רעים. אנשים שרע להם בחיים, והם רוצים שלכולם יהיה רע. וזה כל הזמן המסר, מכל מהדורת חדשות, מכל זה, תדע לך, הכל רע, כול בני אדם רעים, אתה בחור צעיר, תדע לך, כולם נגדך, והכל לא יהיה, והכל מתפרק, והמדינה פה, וזה, תחשב, תראה מהדורת חדשות, ראית פעם מהדורת חדשות שפותחת במשפט כמו, היום 3 מיליון רכבים הגיעו בשלום ליעדם. אין דבר כזה, זה לא חדשות מה שאמרתי עכשיו. מה זה חדשות? הייתה תאונה קשה בכביש 6. אבל 3 מיליון רכבים הגיעו ליעדם. כן, זה לא מעניין. אני רוצה עכשיו להתעסק ברע. עכשיו, זה נכון, צריך גם שיש תאונה קשה בכביש 6. צריך לדבר על זה, וצריך להיזהר מזה, וצריך לבנות מערכות שזה. אבל באחוזים בנפש, זה אסור שזה יהרוס את התמונה הכללית. היום, השואה, בכל המובנים שלה, זה 90% עיסוק ברע. וככה לא בונים זיכרון, וככה לא בונים את המסר האמיתי מהשואה. מישהו רצה לשאול פה קודם? אלא, מי רצה? בסדר? אז זה אמרתי הנקודה. איפה היה אלוהים בשואה? אתם מבינים? התשובה היא לא צריכה להיות... כן, מחילה. לא, מה פתאום? לא. ולכל דבר צריך, צריך חוקר פרטי וצריך גם מישהו שיעשה את העבודה המלוכלכת, אין מה לעשות. העולם אומר את הגמרא, יש מוכר בסמים, כן, בוסם, לא סמים, כן, בסם, בוסם, ויש בורסיקאי. בורסיקאי זה מי שמתעסק באורות, כאילו מלאכה עם ריח לא טוב. אומרים את זה, העולם חייב גם את זה וגם את זה. אבל אוי לו למי שמלאכתו כזה, בורסיקאי, ואשרי מי שבורסיקאי. אז מה זה אומר? הבורסיקאי צריך להסתובב כל היום שהוא לא בסדר? לא, לא. התפקיד שלך להיות בורסיקאי, התפקיד שלך עכשיו להספיר מה היה בשואה, התפקיד שלך עכשיו להיות, לא יודע, מישהו שהוא חוקר בשבק, הכל בסדר. השאלה היא מבחינה תרבותית, את מי אתה מעצים? אתה מבין? זה הנקודה. יום השואה במצב מתוקן צריך להיות יום שבוודאי שמדברים בו על הרוע ועל מה שהיה בשואה וזה וזה. אבל שהאווירה הכללית היא אווירה של אמונה, תקווה ואופטימיות. תקף אני רוצה אתכם איך אמורים לעשות את זה. ואז זה מקבל את הפרופורציה הנכונה. ברגע שהגישה היא שאין אלוהים, אני חוזר מה שמעתי קודם, איפה היה אלוהים בשואה, אתם מבינים? מה התשובה שאומרים? אי אפשר לדעת. מה אי אפשר לדעת? אלוהים נמצא בשואה. בזה שעם ישראל צמח מתוך השואה. הרעיון הזה של אין אלוהים. זה צריך להוציא פה מהמשוואה. אנשים דתיים, איפה היה אלוהים בשואה? אלוהים נמצא כל הזמן. אלוהים היה בשואה, ואלוהים היה עם ניצולי השואה, ואלוהים נמצא כאן ועכשיו, ואלוהים נמצא בקורונה, ואלוהים נמצא בזמן המלחמות, ואלוהים נמצא בזמן שסבתא לא עלינו גוססת בבית חולים. הקדוש ברוך הוא נמצא כל הזמן. במה? בזה שלמרות שיש כאבים, ולמרות שיש משברים, העולם צומח מתוך הכאבים. ואומר לך, בדמי חיי. הנצח הוא לא אפר ואבק, אומרים חז"ל. מה זה הנצח? הנצח הוא ירושלים. מבינים? זה שמדינת ישראל, מדינה חזקה,
זה שהעם היהודי הלך וצמח מתוך השואה, תכף אני אראה לכם פה כמה גרפים מדהימים, זה המסר של יום השואה. זה המסר גם בעשרה בטבת, וזה המסר גם בחודש ניסן. יש כאבים, יש משברים, אתה יכול לצמוח מכל דבר. תפסיק להתבוסס בכאב, תפסיק להיות מיואש, תפסיק כל הזמן להקרין שדר של פסימיות וזה. תבין את הכאב, ואומר לך, בדמי חי. ולכן יכול להיות למשל מסערות ליום פולין שהם יהיו מאוד חיובים. איך עושים את זה? כמו שבאמת במקור זה היה אמור להיות. לוקחים, מה שנקרא, משואה לתקומה. לוקחים אנשים, אומרים להם, תראו מה היה, ותראו ברוך השם איך עם ישראל צמח. זה מסר נכון, שלא תבינו, לא שאני אומר שלא צריך לעשות יום השואה, ודאי צריך לעשות יום השואה. רק השאלה היא באיזה כיוון אתה מגיע. האם השואה מבחינתך זה הצדקה לזה שאין אלוהים, והחיים קשים והכל רע בחיים, ולכן גם אני מיואש, מסכן, ועסוק כל היום להסביר רק מרה ולא מתקדם בחיים, ורק כל היום מבקר את את החברה שלי, ואני לא רוצה להיות פה בכלל, ואני רוצה לעזוב את הארץ ולרדת לברלין, לגרמניה, כי יש המילקי יותר זול, או שאני בן לעם היהודי, והעם היהודי סבל סבל אדיר בשואה, ולמדו מתוך השואה שאין חיים לעם ישראל בחוץ לארץ. מבינים? ומתוך כך אנחנו עכשיו הולכים ובונים את החיים החדשים, כי יש אלוהים. שעוד רוצה לשאול פה לפני שנראה את הגרפים? כן. נכון, נכון, נכון. יש אנשים, יש תעשייה שלמה של אנשים לצערנו שזה התפקיד שלהם היום. לגרום לכך שהשואה תעבור לכיוונים של במקום הצמיחה של מדינת ישראל, לייאוש והמדינה לא בסדר ואנחנו לא בסדר. וזה מגיע בכל מיני דרכים מאוד עקומות. למשל, שמדברים על זה, טענה מאוד נכונה, שניצולי שואה לא מקבלים מספיק כסף מהמדינה וכו'. זה טענה נכונה, אבל תשים לב שזה כאילו הופך להיות מרכז היום. יום השואה, על זה מדברים כל היום. בעם מדינת ישראל לא בסדר. אין זה. אבל למה זה, בעיה כאילו? לא, ודאי, זה... לא, בסדר, לא נכנס עכשיו. זה דבר ודאי צריך לתקן אותו. כן, כן, אבל השאלה היא כמה אחוזים בחדשות לצורך העניין ביום השואה אתה משקיע במסר הזה, מדינת ישראל צמחה וזה, ובתוך זה, נכון, יש פה דברים שצריך לתקן. או שכזה, תסתכל ביום השואה הקרוב, תקשיב לך, תקשיב מה המסר שאתה שומע מהשירים, מהזה, מה, איך אתה מסיים את יום השואה? האם אתה מסיים אותו בכאב שמצמיח, או שאתה מסיים אותו בא לי להתאבד. אז זהו, המסר צריך להיות המסר הראשון. יש עוד הרבה דברים, אני אומר את זה רק ברמז, זה שכל מחקרים פסיכולוגיים גם, איך אנשים לפעמים שלוקחים את הצדדים האכזריים של השואה לכל מיני כיוונים אפלים בנפש, לכל מיני פנטזיות, לכל מיני תחומים של אלימות, מיניות. זה לא טוב שבן אדם שוקע ברוע. יש קושי, יש טראומה, יש כאב. מסתכלים על זה באומץ, נוגעים בכאב, אבל מתוך כך ממשיכים הלאה. גם ברמה האישית וגם ברמה הלאומית. וכאן אני רוצה סוף סוף להגיע לעיקר. אנחנו פה כל הזמן מדברים מה לא, בואו נראה מה כן. מה המסר של יום השואה? בואו אני אראה לכם מה המסר של יום השואה. למה הנצח הוא ירושלים? תראו, אני רוצה להראות לכם פה עכשיו גרף מדהים שלקוח מאתר אינטרנט שנקרא GapMinder. שימו לב, GapMinder. בסדר? זה השם של האתר. אני אראה לכם מה, איפה הוא? זה אתר, שאני אתקפי אסביר לכם מה אתם רואים פה. זה אתר סטטיסטיקות. בסדר? GapMinder, אם אינני טועה שוודי, אתר סטטיסטיקות שוודי, שאוסף נתונים על מדינות בעולם משנת 1810 עד היום, עד 2020. זה דבר, אתר מדהים. יש שם סטטיסטיקות בכל מיני תחומים. הגרף שאתם רואים מולכם זה גרף שנקרא Wealth
and health of nation, בתרגום, עושר ובריאות של מדינות. זה גרף שבודק כל מדינה בעולם, מה העושר שלה, כמה כסף יש לה, ומה הבריאות שלה, מה תוחלת החיים הממוצעת במדינה. שימו לב. כל נקודה פה שאתם רואים בגרף, זה מסמן מדינה אחרת. בסדר? כל הצהובים זה אסיה, כל הירוקים זה אמריקות. עכשיו, הגודל, תמיד, זה לפי האוכלוסייה, כן? זה סין, זה הודו וכו'. הגרף, איך קוראים לו? Y או X? Y. אנחנו נמצא כמה כיף לשכוח את הדברים האלה. בסדר. ציר ה-Y, מה שנקרא, זה תוחלת חיים ממוצעת של, במדינה, ממוצעת. 20 שנה, 30 שנה, 40 שנה, 50 שנה, 60 שנה, 70 וכו'. גרף ה-X זה הכנסה ממוצעת לבן אדם בשנה. $500 בשנה, $1,000 בשנה, $2,000 בשנה וכו'. עכשיו, גם בלי להבין גדול בסטטיסטיקה, העסק מאוד פשוט. ככל שהמדינה נמצאת יותר למטה ובצד שמאל, זה מדינה יותר ענייה וחולה. רמת חיים, תוחלת חיים נמוכה ופחות כסף. ככל שהמדינה יותר עולה לכיוון מעלה, היא מדינה יותר עשירה ובריאה. בסדר? עכשיו שימו לב. זה המצב של העולם בשנת 1810. תוחלת חיים ממוצעת בעולם בשנת 1810, שימו לב, 30 שנה. שבנתם? 30 שנה תוחלת חיים ממוצעת. זאת אומרת שאתם, נכון, אתם פה בני 19-20, יש לכם בערך עוד 10 שנים לחיות, אני מת מזמן, אוקיי? הכנסה ממוצעת לנפש זה משהו כמו $700-800 לשנה לבן אדם. במילים אחרות, כולם עניים, כולם גובים ברב. זה מצב העולם בשנת 1810. אנושות חולה וענייה. עכשיו תראו, אני מריץ את הגרף, השנים יתחילו לרוץ פה, ותראו מה קורה בעולם משנת 1810 עד ימינו. אני קורא לזה גאולה בחמש שניות. בסדר? קצת יותר, אוקיי. תמיד, כשאתם לומדים בשיעורי, אומרים לכם, אנחנו בתקופת גאולה, תקופת גאולה, חושבים שאנחנו משחקים. לא. בואו תראו באמת. מה קרה בעולם ב-200 שנה האחרונות? שימו לב. הגרף מתחיל לרוץ. המאה ה-19, רוב המדינות עדיין נמצאות למטה, עדיין תוחלת החיים נמוכה, כמה מדינות מתחילות לטפס, קצת נכנסת תעשייה, אבל עדיין למטה. ככל שמתקדמים למאה ה-20, שוב, לאט לאט הגרף עולה, אמר תנועת ההשכרה, 1914 מלחמת העולם הראשונה נפילה, שימו לב, מלחמת העולם השנייה נפילה גדולה, ותראו מה קורה משם עד היום. זה העולם בשנת 2020, שימו לב. תוחלת חיים ממוצעת בעולם, משהו כמו 75. הכנסה לנפש ממוצעת בעולם, משהו כמו $10,000. במילים אחרות, מי שלא הבין, אנחנו חיים היום בתקופה המאושרת ביותר בתולדות האנושות. מעולם המצב של האנושות לא היה טוב יותר. כל פעם שאתם שומעים מישהו שאומר לכם, כמה טוב היה פעם, אז תדעו שזה לא נכון. פעם לא היה טוב. פעם אנשים גבו ברעב. פעם אנשים היו מתו בגיל 30. סתם כמה נתונים פשוטים שתחשבו עליהם. אתם כבר גדולים, אז נקרא. בואו, שאלה אולי שפעם התרידה אתכם. מתי התחיל המושג הזה תכנון משפחה? אמצעי מניעה, אז נקרא. אתם יודעים, מבחינה טכנולוגית, מתי זה מתאפשר? לא שומע? זמן, מתי זה התחיל? טכנולוגית, מדובר על 50-60 שנה. בסדר? שיש אפשרות לתכנן משפחה מבחינה הלכתית, אני מדבר. אז, שאלה. איך משפחה יהודית ממוצעת, לפני 300 שנה, שלא היה אמצעי מניע ולא היה תכנון משפחה,
איך משפחה יהודית ממוצעת לא הייתה כולם, כל משפחה לפחות עם 15 ילדים? בדיוק. נולדו באמת 15 ילדים. מתוכם שרדו שניים. והנה, אנשים מתו אז כמו זבובים. 50% בתחילת המאה ה-19, 50% תמותת יולדות. מתוך שתי נשים, אחת לא יוצאת מבית חולים. יש, לפי חלק מנהגי מרוקו, לא יושבים שבעה על תינוק שנפטר מתחת ל-12 חודש. למה? זה היה obvious, מה שנקרא. זה שהוא שרד יותר מ-12 חודש, זה ה... זה הזה. אנשים בקושי למה לאכול, דיברנו על זה מזוכים באחד השיעורים. תסתכלו בתמונות שוב של הסבים והסבתות שלכם לפני השואה. איך הם כולם עומדים מול המצלמה, זוכרים? למה הם עומדים ככה כולם באופן רציני? לא היה להם שיניים. תבין. עד באמצע, עד תחילת המאה ה-20 לא היה טיפולי שיניים. אנשים, קיצור, היה לך כואב השן, נביא סתם דוגמה ביזרית, אבל שתבינו לאן הדברים מגיעים. דברים שבחינתנו היום זה הכי טריוויאלי בעולם, אז זה לא היה. כשהיה לך כואב השן, היה רק פתרון אחד. מה הוא? לעקור שן. הייתם פעם לעקור שן בלי הרדמה, איך עושים? עם חוט, קושרים לדלת. בום. ברור, אם אתם מזיהומים, איזה, מה שאנחנו חווינו קורונה זה, מה שנקרא, זה מגפה לייט. מגפות היו על ימין ועל שמאל. מבחינה, אנחנו חיים היום בתקופה של גן עדן. אנשים אומרים, איפה היה לו את בשואה? האם? תראה איך העולם צמח. תפסיק להיות פסימי. תפסיק להיות אדם עם תחושה של רוע. אבל זה כלום. זה העולם כולו. בואו תראו, אפשר באתר הזה גם לסמן מדינה ספציפית. בואו תראו מה קרה במדינת ישראל ב-200 שנה האחרונות. שימו לב. בדיוק. כמובן לא הכוונה מדינת ישראל, אלא ארץ ישראל. שימו לב, הנקודה הקטנה הזו פה, אתם רואים? זו ארץ ישראל בשנת 1802. אין פה יהודים. תוחלת חיים גם איזה 30-31 שנה, הכנסה ממוצעת, גם 800-900 דולר, אני מניח אתם פה כלום, רק חול וחול. יש פה כמה בדואים שמסתובבים, זהו. 1802. עכשיו בואו תראו איפה היה אלוהים בשואה. תסתכלו את זה. הגרף מתחיל לזוז. בהתחלה אתם רואים פה יהודים, שום דבר לא זז. כלום. אין כסף, אין תרמת תוחלת חיים, אין כלום, כלום, כלום. שום דבר, הכל תקוע במקום. 1865, עלייה ראשונה, כסף מתחיל להיכנס, מושבות. עדיין תוחלת חיים נמוכה, 1914, יש פה רעב גדול, נפילה גדולה. תראו מה קורה מ-1948. תקף נסביר. תקף נסביר. שימו לב. יש מבינים? מהיום, שואלים אתכם איפה היה אלוהים בשואה? הנה. רואים פה זה אף של אלוהים. הנה אלוהים. מי שטעה, הנפילה הזו זה מלחמת יום כיפור. יש? יש פה כל מי שטיפה לומד היסטוריה, יכול לזהות פה כל דבר. יש פה משבר מניות של הבורסה. שעוד כל דברים, יש כל מיני נפילות, ויש 15 שנה האחרונות של צמיחה. למה? ביבי. אבל לא ניכנס לזה. גם הקורונה, שימו לב. מכה קלה בכנף. מדינת ישראל זה נס גלוי. אתם מבינים? נס גלוי. מדינה, שימו לב, תוחלת חיים ממוצעת, משהו כמו באזור 84 לנשים, 82 לגברים. יש הסברים גם למה יש פער בין הזה. הכנסה ממוצעת לנפש, משהו כמו 30,000 דולר בשנה לבן אדם. אתם מבינים איך מחשבים את זה? לוקחים כאילו את ה... קוראים לזה תמג, את ה... את כל הכסף של המדינה, מחלקים ב... ב... בתוך ה... בתושבים, ולפי זה...
תביאי מה אנחנו מדברים פה. מדינת ישראל, שימו לב, מדינה בלי אוצרות טבע. אין פה נפט, אין פה, היה בו גז וגם את זה לקחו. אבל לא משנה. אין אוצרות טבע. מדינה שמוקפת ב-160 מיליון ערבים, מעגל ראשון, פלוס 1.5 מיליון שנמצאים בפנים. מדינה שמוקפת במיליארד מוסלמים, מעגל שני. מדינה שאם אינני טועה, 6% מהתמ"ג שלה, 6% מהתוצר שלה, הולך להוצאות ביטחון. ארצות הברית, רק שבינו, אם אינני טועה, זה 3%. זאת אומרת, תבינים, יש פה מדינה עם תנאים בלתי אפשריים, ועם כל זה, זה אחת המדינות הכי מפותחות בעולם. קלטו את זה. יש אלוהים. זה המסע. ביום השואה וגם ימים אחרים, יום העצמאות, צריך לזכור כל הזמן. יש קשיים, יש נפילות. אבל הקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. זה מה שאנחנו אומרים בהגדה של פסח ליל הסדר. וזה העמדה שכל אחד מכם הולך אחרי זה לחיים. לא העמדה של אין אלוהים, הכל נצח לבבק, הכל מיואש, הכל זה. יש קשיים, יש כאבים, יש נפילות, יש משברים, אבל תמיד יש תקווה. יש אלוהים. בואו תראו לסיום, דבר אחרון, סרט של מי שעשה את האתר הזה. קוראים לו הנס רוסלינג. בסדר? שימו לב, זה מישהו בכלל גרמני. תראו את הדבר הזה. הוא פשוט בסרט הזה מדגים את מה שדיבר הראתי לכם עכשיו. תראו את הסרטון. אבל מה שמדהים זה שימו לב לשנה שהוא מציין שיצא את המפנה בעולם. תראו לב, הדבר הבא. הוא אגב זה מ-2009, זה פחות מעודכן, אבל זה אותו. Having the data is not enough. I have to show it in ways people both enjoy and understand. Now, I'm going to try something I've never done before. Animating the data in real space with a bit of technical assistance from the crew. So, here we go. First, an access for help. Like expected, from 25 years to 75 years. And down here, an access for wealth. Income per person, $400,000, $4,000, and $40,000. So down here is poor and sick, and up here is rich and healthy. Now, I'm going to show you the world 200 years ago, in 1810. Here come all the countries. Europe, France, Asia, red, Middle East, green, Africa, South of Sahara, blue, and the Americas, yellow. And the size of the country bubble showed the size of the population. And in 1810, it was pretty crowded down there, wasn't it? All countries were sick and poor. Life expectancy were below 40 in all countries. And only the UK and the Netherlands were slightly better off, but not much. And now, why start the world? The Industrial Revolution makes countries in Europe and elsewhere move away from the West. But the colonized countries in Asia and Africa, they are stuck down there. And eventually, the Western countries get healthier and healthier. And now, we slow down to show the impact of the First World War and the Spanish flu epidemic. What a catastrophe! ונעים מה זה מגפת השפעת הספרדית? לפני 100 שנים, הייתה מגפה, 50 מיליון איש מתו. תקחו פרופורציה. מה זה לעומת הקורונה שלנו? כל העולם השתנה. אתם רואים, הנפילה הקטנה הזו, פלוס מלחמת העולם הראשונה, עשרות מיליוני אנשים מתים. הכלכלה מתמוטטת. דברים, רעב, השלכות אינסופיות למה שהיה, כולה לפני 100 שנים. And now, through the 1920s and the 1930s, and in spite of the Great Depression, Western countries forged towards greater wealth and health. Japan and some others tried to follow, but most countries stay down here. Now, after the tragedies of the Second World War, we stop a bit to look at the world in 1948. 1948 was a great... תזכרו את השנה הזו. תראה, יש פה אדם, הוא לא יהודי. הוא לא שמע שיעור בכתבי הרב קוק ולא כלום. הוא לבד מצביע לעולם בשנת 1948.
הוא לא מזכיר בכלל מדינת ישראל, אבל הוא מזהה שזה הנקודה שהעולם מתחיל לצמוח. תראו. The war was over. Sweden took the medal table at the Winter Olympics, and I was bold. But the differences between the countries of the world was wider than ever. The United States was in the front. Japan was catching up. Brazil was way behind. Iran was getting a little richer from oil, but still had short lives. And the Asian giants, China, India, Pakistan, Bangladesh, and Indonesia, they were still poor and sick down here. But look what is about to happen. Here we go again. In my lifetime, former colonies gained independence, and then finally they started to get healthier and healthier and healthier. And in the 1970s, then countries from Asia, Latin America... טוב, הוא פה עכשיו עושה כל מיני פרטים שפחות רלוונטיים לנו. אני... שנייה. אנחנו מפה, שימו לב מכאן. Despite the enormous disparities today, we have seen 200 years of remarkable progress. That huge historical gap between the West and the rest is now closing. We have become an entirely new, converging world. And I see a clear trend into the future, with aid, trade, green technology and peace. It's fully possible. זה מה שאני רוצה שתזכרו, את החץ הזה. כל פעם שאתם פוגשים אנשים מיואשים, שמסבירים לכם כמה החיים רעים, ושכולנו הולכים למות בקורונה, ושאין לכם יכולת להצליח בחיים כי לא יהיה לכם עבודה, והמשפחות מתפרקות וכולם מתגרשים, והעולם הזה הולך לתמיון, תזכרו את הנקודה הזו. רואים, זה נקרא אלוהים. העולם הולך ומתקדם קדימה, אתם מבינים? זה ההבדל, האם אתה רוצה להיות חלק מהחץ הזה, אתה רוצה להיות מהאנשים. שממשיכים ובונים את העולם קדימה, שמאמינים באלוהים, או שאתה מאנשים שמנסים לעקב ועסוקים כל היום בלהיות עם רחמים עצמיים, לייאש ולהגיד דברים רעים על העולם. זה המשימה. זה מה שלומדים מימי זיכרון. זה מה שלומדים מיום הזיכרון לשואה ולגבורה. יש מאמר של הרב צבי יהודה קוק על השואה, שהכותרת שלו ממנה איבשה. התשועה מגיעה מתוך הכאב. כל פעם תזכרו את זה, שתתקלו בבעיות בחיים שלכם. תזכרו את הדבר הזה. אני פה עושה לכם בסוף השיעור הזה נבואה, תקשיבו טוב. מה הולך להיות בעולם? בסדר? תזכרו, הנה זה מוקלט, ונבואה מה הולך להיות בעולם. הנבואה היא מה הולך להיות גם עם כל אחד ואחד ממכם. אתם יודעים מה הולך להיות? הולך להיות רק יותר טוב. זה מה שהולך להיות. אתם תסיימו בצורה שם את הלימוד שלכם פה, תתמלאו בתורה, בחיבור הזה, למסורת של עם ישראל. אתם תלכו ותשרתו בצבא ישראל, בצהל, בגאווה. כי אתם זוכים למשהו שהסבים והסבתות שלנו רק יכלו לחלום עליו. לשרת במדינת ישראל בצהל. אתם בעזרת השם תסיימו את השירות הצבאי, תהיו, תחזרו ללמוד, תפתחו מקצוע יצרני. היום ברוך השם יש קר אינסופי של בחירה. גם לפני 200 שנה הבחירה שלך הייתה להיות או נפח או חקלאי, או רצון. היום יש לך אפשרות, כל כישורים שיש לך, הכל פתוח לפניך. הכל גם מחובר לתורה, יש היום מערכות שמחברות אותך לעולם ערכי, אמוני. אתם בעזרת השם תקימו משפחות ותצליחו, תצאו מהראש הזה שאין משפחות היום והכל מתפרק וכל הגברים מכים וכל הנשים רוצות להתגרש. ודאי שיש בעיות, אבל זה לא העיקר. העולם הזה נבנה מאנשים מאמינים, לפעמים בלי כיפה. אנשים מאמינים בטוב, במדינה, במשפחה, בילדים. זה מה שהולך להיות. תראו את זה. מה אתם חושבים זה כבר באחד השיעורים? לא עכשיו. בשנת, בואו נלך על 2071. בסדר? עוד 50 שנה מעכשיו. בסדר? לא יודעתי. קראו את הגרף הזה בשנת 2071. שאני כבר לא אהיה פה. עושה רושם. אני היום בן 46. עוד 50 שנה, לא יודע מה, נלך על עוד 70 שנה, לא 50 שנה, 2091,
בסדר? 2091, אני בטוח כבר לא יהיה פה. אתם תהיו בני כמה? 89. 89. 90. מי ממכם שיהיה פה? אתם תהיו סבים. נשמע, סבים. ואז הנכדים שלכם יבואו וישאלו אתכם, סבא, תספר לי, איך היה בזמן הקורונה? הם לא ידעו להגיד את המילה. אתם תגידו, אתם מתכוונים לקורונה? יגיד, כן, קורונה. למה הם ישאלו אתכם את זה? פשוט, תהיה שאלה בבגרות בהיסטוריה, עוד 70 שנה. תארי את שלושת הסגרים שעברו על מדינת ישראל בשנים תש"ן, פי א', פי ב'. זה יהיה סעיף א'. סעיף ב' תהיה, מי היה ראש הממשלה? בשנים, זו שאלה מכשילה. שאלה. מבינים? עוד 70 שנה שמדינת ישראל תהיה אימפריה גלקטית. אני כבר לא יודע מה יהיה. מדינת ישראל תהיה מדינה בין החזקות בעולם. אתם תספרו לנכדים שלכם. נכון? ביום השואה. מבינים? עוד 70 שנה, שיהיה ביום השואה. אתם תשפרו עם הנכדים שלכם ותגידו, נכון? אני הייתי בחור בגיל 19-20 בזמן שהייתה מגפת קורונה. אני הייתי צריך להילחם במלחמות כמו שההורים והסבים שלי נלחמו. אני ציינתי את יום השואה לפני שעה, לפני 150 שנה, אתם מבינים, אז יהיה התאריך. אני עוד זוכר בתור נער על יום השואה שזה היה מייאש וזה. ואני זוכר תמיד שאני ידעתי שיש אלוהים. זה מה שאני זוכר. אני זוכר שאני עשיתי את מה שאני צריך לעשות. למדתי, התקדמתי, עשיתי את המקסימום שאפשר, וברוך השם, הכל נהיה רק יותר טוב. מדינת ישראל, העם היהודי, המשפחה שלי, אני, יש אלוהים. הבנתם? בעזרת השם, נעצור כאן.